לא חושב, סוג של... אני זוכר לפני שהתחתנו, אשתי הייתה עצבנית, הייתה שבת עצבנית בסלון, אני שואל אותה מה השעה? I do. סליחה, חשבתי על משהו אחר. הייתה נשברת כל פעמים בהרחבה, יכולנו להתחתן. גבר תמיד דוחה, אי אפשר בקיץ, בקיץ הבא, לכי תדעי, אולי תדרסי, משהו יקרה, תמיד דוחה. אתה מתכנן להציע לה? קודם שיהיה שלום. אבל אני רוצה להפתיע אתכם, יש פה מישהו שכן, יש פה זוג שכן הולך להתחתן היום. אנחנו נמצא אותם. יש פה זוג שהולך להציע נישואים. יש פה מישהו שהולך לקבל היום הצעת נישואים. אני רוצה בבקשה, מהעוזרת שלי, שתביא לי את איפה? או, יש פה טבעת. אוקיי, יש פה טבעת שנתנו לי, מישהו נתן לי לפני ההופעה. הבת שלו של תרגי, אני רק לא רוצה שתקבלי את כיף, זה לא, אני לא רוצה שתגידי, כי הוא רוצה לקרוא את עצמו, זה לא את, זה לא שאני אעשה לך אמרו שמדביק לך את זה. זה לא אתם. את יכולה לצאת אם קשה לך לצפות בדקות הקרובות. אני אביא לי, תצאי ונקרא לך לסקשן על הגירושים. כל מה תהיה. או על תאונות דרכים או דברים כאלה. זה לא טבעת שלך, אל תסתכלי עם ברוכה. אני מצטער, לא התכוונתי. הרגתי אותה? אני הרגתי אותה? שנה אתה יוצא איתה ולא מציע, ואני הרגתי אותה? עכשיו גם נדלק האור, הרבה יותר יפה ממך, מבחינתה זאת פשרה. אתה יכול לזרום, גם בלי טבעת, היא תקבל את זה, יהיו שתי הצעות נישואים הרבה, אבל חכה, זה לא הטבעת שלך. עכשיו, יש פה כמה אנשים פה על סף התקף. הבן אדם שהטבעת שלו, זה טבעת מאוד יפה גם. הבן אדם שהטבעת שלו, אתה מוכן להרים את היד ולהפתיע את הבחורה שבאת איתה? שכולם כזה מסתכלים. נעלה נשים עכשיו. ברח. טוב, אם הוא ברח. מה זה? הוא יכול להציע. הוא יכול להציע? אתה רוצה להציע? הנה הוא רוצה להציע. הנה הבן אדם! הנה הבן אדם! שאומר להציע נישואים. מה תגידו על זה? יאללה. כל הופעה אגב, כל מי שבא לכל הופעה יש הצעת נישואים או בר מצווה. זה חלק מה... רגע אחד, איך קוראים לך? שנייה, למה זה לא עובד? עובד? עובד, איך קוראים לך? סטס. סטס, הוא מתרגש, תקשיבו, הבן אדם על דופק 200, כי הוא בא בלי בחורה. סתם, אתה רוצה להגיד משהו, רגע, איפה יושבת ה... בואי למען. תודה מיד. אבל תשבי, זה לא בשבילך. רגע, אבל... עד שהיא מגיעה, כמה זמן אתם יודעים? שנה וחודש. שנה וחודש. שעון מתקתק. שעון מתקתק, אחי. לא, אין גרוע מזה. זה אנחנו ארגנו עוד בשבילך, זה זוג מתחזה. זה אין הצעה פה בכלל, זה בשביל להפיל אותך. איך קוראים לך? איך? יוליה וסטס, תנו להם מחיאות כפיים. שימו לב איזה חלק יוצאים. תתקפים מאחורה. יוליה, אל תנסי לי, אני קורא לה דיסטרקציה. האם את מסוגלת לקרוא את זה? יוליה, אל תנסי לי, אני עוזר לך. האות הראשונה זה יוד. רגע, וואי. חבר'ה, זה בלי מופע. גט הרום. רגע אחד. יוליה, ידעת שזה הולך להגיע או שזה הפתיע אותך? יוליה רוצה להתעורר. רגע אחד. אז שנייה, אתם יוצאים שנה וחודש, איך הכרתם? זה שידוך. שידוך? חברים. שידוך של חברים, זה נשמע נורא מוזר שסטס ויוליה הכירו בשידוך. נורא לא קשור לסטס ויוליה, נכון? זה נשמע מוזר כזה. אוקיי, אתם רוצים לעשות את זה? אז אתם רוצים לבוא פה למרכז, את רוצה שאתה כיסא, מה היה לך בראש? מה היה לך? סטס, היה לך איזה תוכנית? שלט, יורי קשה, למה שלט ירד? זה הסתיר לקהל, הבנתי, אוקיי, נכון, אנחנו שלנו, אנחנו שלנו גם כן. תביא אותך בכלל, נקבע אותך. ההוא לומד משפטים גם תימני. כן. יוליה אמר שאני לא אצליח להפתיע אותך, אני מקווה שהצלחתי. רגע, יוליה, אם את נופלת ומקיאה וזה, זה... תמי לי... מגבונים. על קו ויתור, על זה שאת לא טובת. יש לי שנייה טלפון, תני תמוך בך. כן. סטס, תן את זה. טוב, אני לא אלחיץ יותר מדי פה עם הקהל, אז באמת אני פשוט רוצה שתהיה בת זוג שיהיה כל החיים, אשתי.
תמשיכו. רק להגיד לך תודה באמת על השיתוף פעולה, אתה וכל הצוות. מגניב, אני רק אומר לך שאצלנו זה כמו קתולים, אסור לכם להתגרש. אם אתם מתגרשים זה רק אצל קטור, זה לא אצלי. כולם יכולים לדבר על זה חמוד. עכשיו ילד לבעיה, כל מה שרוצה זה להתקשר הביתה לאמא שלה. לקבוע עם עוד איזה שעה או מופע, לא יודעת מה זה קשה. שום דבר כבר לא מצחיק אותה, לא מספר את הבדיחות האלה שלו, זה קשור לאמא. אוקיי, איפה הבת 30 ולחבר שלה? אתה רואה זה אפשרי. סטאס ייתן לך את הטבעת, ואתה תעשה את זה גם כן. אתה רוצה... אתה מבין שגם הוא יציע? רגע, זה שעות, אתם לא מכירים אותה. מה זה? מתי המופע הבא? אוקיי. כולנו פה מחר מתכנסים. תקשיבי, אני יודע שזה לא נראה ככה, אבל קידמתי אותך מאוד, ואני רוצה שבפייסבוק תדעי מתי הוא מציע לך. אני קידמתי אותך. אני עזרתי לך. והוא, אתה צריך להבין, שאחת כזאתי, אתה חייב לתפוס, כי אם לא היא תתפוס אותך,